רוצים להתכונן לסדרת שבי בצבא, בואו אנחנו עושים פעילות מיוחדת. מושך, אה? מדי פעם חלק מכם שואל אותי, יובל, תספר על סדרת שבי, האם אני עשיתי סדרת שבי, או כל מיני דברים כאלה. וזה מסוג הדברים שלא מדברים עליהם, מה עושים. אבל אתם, חלק מהעניין שאתם אומרים, אתם עושים, רגע, בואו נעשה reverse engineering, הנדסה לאחור. אם אני רוצה להיות ביחידות אליט, מה עושים ביחידות האלה? בואו אני אעשה את זה לפני הצבא. אז אם עושים ניווטים 40-50 קילומטר, נעשה את זה לפני הצבא. ואם עושים דברים אחרים שאתם שמעתם, או דברים שעשו פעם ואתם לא יודעים שכבר לא עושים, אתם רוצים לעשות זה מתוך המוטיבציה הגבוהה שלכם. שהמוטיבציה הגבוהה זה דבר נהדר, אבל זה גם סכנה. למה? כי אתם יכולים לעשות שטויות, ויותר גרוע, יש מדריכים, אני זוכר שהיה לידי בהרצליה לפני הרבה שנים איזשהו מדריך שאני חשדתי קצת במה שהוא עושה, ואחרי זה שמעתי שאחד המצילים אמר שהוא מרביץ לחניכים שלו, מרביץ, בועט בהם. הייתי בהלם, לא הספקתי להגיד ג'ק רובינסון, והופ, עצרה אותו המשטרה כמתחזה. מסתבר שהבחור הזה התחזה והיה פייק אחד שלם. סיפור שלם, לא ניכנס לזה, אבל אני מבקש מכם שאתם, אם אתם לפני צבא, מלש"בים, רוצים להתכונן לצבא, זה מעולה. אתם תהיו בידיים של איש מקצוע. אבל זה לא מספיק אחד שהוא בוגר וינגייט או איזשהו מוסד אקדמי רציני. תסתכלו ותחשבו בשכל האם מה שהוא עושה לכם זה דברים הגיוניים, דברים נכונים. הכנה לצבא בסופו של דבר זה דברים פשוטים של ריצה, כוח, כן לפתח תחושת מסוגלות, אבל בצורה חכמה. ואם עושים לכם דברים פסיכיים, ואני לא אתן דוגמאות עכשיו, כי אני שומע כל מיני דברים, אז תעצרו שנייה ותחשבו רגע, האם זה מה שאני צריך? ותזכרו, אנחנו רוצים להגיע לצבא בריאים ושלמים מבחינה גופנית, ולא לעשות את מה שעושים בצבא לפני הצבא. כי בצבא הרבה פעמים עושים את הדברים האלה, או דברים דומים, אבל בצורה מפוקחת, נכנסים למים עם סירות, עם הגנה, עם חשיבה על הבטיחות, עושים דברים ביבשה עם הרבה שכל, עם בקרה, עם רופאים, עם חובשים, פרמדיקים, עם הרבה מאוד אמצעים שלפני הצבא בדרך כלל אין אותם. לכן אני בא ואני אומר, תיזהרו מההכנה לצבא להיות בידיים של אנשים שבשם המוטיבציה שלכם לוקחים ומסכנים אתכם. דיר בלאק. אנחנו רוצים להגיע לצבא בריאים ושלמים ולא לסכן את עצמנו. בהצלחה.